הבת שלך עצורה בפריז על סחר בסמים. מדובר בנערה קטינה. הייתי בהלם, לא הבנתי מי אמר, איך אמר. כך התעוררה הבוקר א', אם לבת 18 חרדית, שנצרה בנמל התעופה בצרפת, לאחר ניסיון הברחת מזוודות גת. אין אפשרות לדבר איתה, הטלפון היחיד שהמשטרה שם נתנה לה אחרי שהתקנו אותי. אמרתי, אני יכולה לשמוע אותה, אני יכולה לראות מה מצבה? אמרו לי, מותר לה חצי דקה. היא לקחה את הטלפון והיא זעקה, אמא, תצילי אותי, אמא, בואי תקחי אותי מפה. בכי קורע לב. הבוקר נעצרו ארבעה צעירים, בהם שתי קטינות, לאחר ניסיון הברחת מזוודות המכילות 130 קילוגרם גת, האסור באירופה, ונחשב לסם. יש סוכנים, צעירים, 24, 25, 30, בחורים, שיש להם מזוודות של גת. הם מכירים כל מיני נערי שוליים, או נערים בישיבות שעומדים ליפול, או שנערים שלומדים חצי יום ועובדים חצי יום. והם אומרים להם, בואו ליום אחד, לבית מלון, יהיה לכם פינוקים, יהיה לכם טיסה. רק ביום ראשון השבוע פרסמנו כאן את עדותו של יחיאל בן ה-19 שישב כחודש ימים בבית הכלא בבריסל. בדיוק באותו זמן פיתרו אותי מהעבודה, הייתי בישיבה שלי בחצי יום חצי יום, וראיתי את החבר שלי, אני רואה פתאום יש לו הרבה כסף. עכשיו אני שואל אותו, תגיד לי מה, מאיפה הכסף? אמר לי, תשמע, אתה לוקח מזוודות של גת, הוא כבר 3 שנים עושה את זה, אף אחד לא נצפס עד עכשיו, הסיכון הוא לא, ממש לא גדול, אוקיי? אנחנו מנובמבר 2018, סופרים כבר 170 אזרחים ישראלים שנעצרו בחו"ל בניסיון הברחת גת. יש גם קטינים, אפילו יש לנו גילאי 14-15 שנעצרו. הברחת גת לאירופה בידי צעירים וצעירות חרדים הפכה לתופעה קשה וכואבת. יצחק, שנסע בעבר חודשי מאסר בכלא הצרפתי בעקבות הברחת גת, קורא לצעירים לעצור. אני נתפסתי בצרפת, בנמל תעופה אורלי, אחרי שהברחתי 5 פעמים גת, בפעם השישית נתפסתי, ישבתי 6.5 חודשים, זה בכלל לא היה נעים. אני רוצה מכאן לפנות לכל בני הנוער, תפסיקו, אל תתפתו יותר, זה לא שווה את הכסף ולא שווה את הכאב לב שלכם. אל תצאו יותר עם גת לחוץ לארץ. היום, לאחר מצר ביתה בת ה-18, א', קוראת לרשויות החוק לשים קץ לניצול הצעירים. זה פשוט מכת מדינה, המדינה יודעת מזה, מערכת המשפט, המשטרה, כולם יודעים ומודעים שילדים שלנו חפים מפשע, נעצרים שם, בגלל שיש פה כמה חפרים שרוצים להתעשר על הגב שלהם. איפה המדינה? איפה העמותה לשלום הילד? פתאום זה לא מעניין? איפה אתם? קומו תתעררו, אם זה הייתה הבת שלי הייתי אומרת בסדר, אני אטפל. מדובר בעשרות, מאות, וזה מגיע לאלפים של בני נוער, תמימים שנופלים בפח. עד שהרשויות פה בישראל לא יטפלו בהברחת הגת לאירופה, הסתפרות הצעירים תימשך. ואחרי מקרים רבים כל כך, הגיע הזמן לעשות מעשה.